שלום לכל הצופים. אנחנו בסדרה הזו נפתח במספר שיעורים ונראה את קלונה של הברית החדשה. אנחנו נראה את הסתירות בברית החדשה במערך שיעורים שיתחיל מהפעם. ונתחיל עם סיפור הולדתו וסיפור ילדותו של ישו. כמובן שהדת הנוצרית עומדת על אותו אדם, על האיש ישו, ואם הוא, ואם כל מה שהברית החדשה יודעת עליו, פשוט היא לא יודעת כלום עליו, אם כן, לא ניתן לומר יותר שיש איזשהו רגל ציר שעליו עומדת הברית החדשה. אז בואו נראה את סיפור ילדותו של ישו, שנסתרים מהספר הראשון לספר השני, מהבשורה על פי מתי לבשורה על פי לוקאס. חשוב לציין שכל הספרים בברית החדשה הם לא נכתבו על ידי מתי, לא נכתב על ידי הספר של מתי, לא נכתב על ידי מתי, והספר של לוקאס לא נכתב על ידי לוקאס, וכן זה הדרך, אלא זאת הבשורה על פי מתי, הבשורה על פי לוקאס, הבשורה על פי מרקוס או על פי יוחנן. זאת אומרת שלפי מסורת הכנסייה הקתולית, מדובר באבות הכנסייה שכתבו מאות שנים אחר כך, מאוחר יותר, את הבשורות שלהם על פי השמועות. אז כמובן שכל מי שקרא את הספר משפטו של ישו, של השופט חיים כהן, יודע שאין תוקף לשמועות הללו. תוקף משפטי, תוקף עדותי, כמו שמדובר בשמועות בסך הכל. אנחנו נראה את הסתירות בשמועות ואת כישלונה של הברית החדשה בתיאור הולדתו וילדותו של ישו. אז בואו נראה את הספר הראשון. דבר ראשון, אולי אני אקדים טיפה ואומר, הברית החדשה סותרת את עצמה בסיפור הולדתו והולדתו של ישו, ובכך חושפת את היצירתיות שבו עוצבו חייו של ישו על כנפי הדמיון ונרקמו על פי חרושת שמועות לא מבוססות. על פי ניחושים והשלמת סיפורים נטולי בסיס מציאותי כלל ועיקר. הכתיבה של אותם הכותבים האנונימיים מאבות הכנסייה שכתבו את הבשורות בברית החדשה, כתבו אותה מתוך מגמה דתית תלושה מהעובדות במטרה להתאים שקר ולרקום הוואי דומה ברוח היהדות כקוף בפני אדם. נכון, הנצרות היא קוף בפני אדם. אמנם על רקע תואם לתקופת הבית השני על מנת להשיג את זממם כמיסיונרים מבשרים דתיים מבלי להיצמד לאמת העובדתית שלא הייתה חשובה להם כנראה ובלי לדעת את האמת לאשורה. בואו נראה כיצד שני הספרים הראשונים בברית החדשה סותרים זה את זה. כל כך סותרים שלא ניתן ליישב אותם. כל כך סותרים עד כי נראה שהם מספרים סיפור פרופילים של שני אנשים שונים לחלוטין. משל למה הדבר דומה? שני אנשים באים לתת עדות אופי על אדם בית המשפט, ואחד מהאנשים האלה מתאר את האדם הזה כאדם טוב, שלמד באוניברסיטת תל אביב, והמשיך הלאה, אסטרונאוט, והגיע עם נאסא לירח, ודרך את הצעד הראשון על פני הירח וכולי, והוא איש שראוי לתהילה ולכבוד. ומצד שני, יבוא העד השני כדי לתת גם כן עדות אופי, ויאמר, תשמעו, האדם הזה הוא אדם נהדר, הוא עובד בעיריית ירושלים, הוא מפנה אשפה בכל בוקר בתמידות ובעקביות. הוא לא למד באוניברסיטה, הוא גם לא סיים כיתה ב', אבל לא משנה, הוא בן אדם מאוד מאוד טוב. מה יאמר השופט על כזאת, על כאלה עדויות? הוא ישאל באופן טבעי, האם מדובר בכלל באותו אדם? האם אתם יודעים על מי אתם מדברים? אין שום התאמה בין הסיפורים. זה המצב בברית החדשה, זה המצב בתיאור לידתו וילדותו של ישו. כמובן, יספרו לכם סיפור אחר. יאמרו לכם שכאשר אדם נמצא בצומת, ולצערי גם אני השתמשתי במשלים האלה כשהייתי שם. אבל אני אומר לכם, אתם תראו את ההבל שבדבר.
אדם עומד בצומת, יש ארבעה אנשים שעומדים בצומת, כל אחד עומד בפינה אחרת של הצומת, והם רואים תאונת דרכים. ואז כל אחד רושם מנקודת המבט שלו, אז ברור שהם לא יכתבו בצורה דומה. כל אחד מנקודת המבט שלו. אבל לא זה המקרה פה. אחד מהאנשים פה מתאר שהיה גשר בצומת. השני מתאר שנכנסה רכבת בצומת. והשלישי מתאר שנחת בוינג 747 בתוך הצומת. האם היינו מעלים בדעתנו שזה נקודות מבט שונה, כל אחד מתאר נקודות מבט שונה את התאונה? בוודאי שלא. לכן, בואו נראה, מדובר ממש ממש בפרופילים אחרים, בסיפורים אחרים שסותרים זה את זה, ומי שאיגד את הברית החדשה, ושם את שני הסיפורים הללו יחד כדי לתאר ולתת קרדיט לאותו אדם, פשוט לא נאמן, אין לו אמינות, כיוון שהסיפורים הללו הם סיפורים שונים לחלוטין, סותרים ואינם ניתנים ליישוב כלל ועיקר. בספר הראשון של הברית החדשה, הבשורה על פי מתי, כפי שאמרתי, מתי לא כתב את מתי ולוקס לא כתב את לוקס, אבל נדלג כרגע לפרק הראשון. בסדרות הבאות נעבור, נדבר גם על הפרק הראשון ועל היוחסין כביכול של ישו לדוד המלך, על ה-fiction of royalty, זיוף של שלות יחסים. ונראה את קלונה של הברית החדשה. אבל אתה, אני רוצה לספר את הסיפור, הולדתו וילדותו של האיש ישו, מנקודת מבט של הספר הראשון, הבשורה על פי מתי. בעת שנולד ישוע בבית לחם יהודה, במהורדוס המלך, באו לירושלים חכמים מן המזרח, ושאלו, היכן מלך היהודים אשר נולד? כי ראינו את כוכבו במזרח, באנו להשתחוות לו. כאשר שמע זאת הורדוס המלך, נדהם, הוא וכל ירושלים עמו. הוא כינס את כל ראשי הכהנים וסופרי העם, ושאל אותם, איפה ייוולד המשיח? אמרו לו, בבית לחם יהודה, כי כן נכתב על ידי הנביא, ואתה בית לחם ארץ יהודה, אינך צעיר מאלפי יהודה, כי ממך יצא מושל, אשר יראה את עמי ישראל. אז קרא הורדוס בחשאי לחכמי המזרח, וברר אצלם מתי הופיע הכוכב. אחרי כן שלח אותם לבית לחם, ואמרו, לכו, חיקרו היטב על אודות הילד, וכאשר תמצאו אותו, הודיעו לי, כדי שאבוא ואשתחווה לו גם אני. הם שמעו את דברי המלך, והלכו, והנה הכוכב שראו במזרח, התקדם לפניהם, עד אשר בא ועמד מעל המקום שהיה שם הילד. כי ראותם את הכוכב, שמחו שמחה גדולה עד מאוד. הם נכנסו לבית וראו את הילד, את מרים אמו, ונפלו על פניהם, והשתחוו לו, פתחו את צרורותיהם, והגישו לו מתנות זהב ולבונה ומור. לאחר שהוזהרו בחלום שלא לחזור אל הורדוס, יצאו לארצם בדרך אחרת. הם הלכו משם, ומלאך השם נראה אל יוסף בחלום. אביו של ישו, ואמר, אביו החורג, כן? ואמר, קום קח את הילד ואת אמו, וברח למצרים, והיה שם עד אשר אומר לך, כי הורדוס יחפש את הילד כדי להשמיד אותו. הוא קם ולקח את הילד ואת אמו בלילה, ויצא למצרים. שם נשאר עד מות הורדוס, לקיים את אשר אמר השם ביד הנביא, ממצרים קראתי לבני. וכאשר ראה הורדוס, כי הטלו בו החכמים, רגז עד מאוד, ושלח להרוג את כל הילדים של בית לחם וכל סביבותיה, מבני שנתיים ומטה, לפי העת אשר קבע מפי החכמים. אז נתקיים המאמר בפי ירמיה הנביא, קול ברמה נשמע, מכין היית תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להינחם כי אינם. אחרי מות הורדוס, נראה מלאך השם אל יוסף בחלום בארץ מצרים, ואמר, קום, קח את הילד ואת אמו, ולך לארץ ישראל, כי מתו המבקשים את נפש הילד. הוא קם ולקח את הילד ואת אמו, ובא לארץ ישראל. אבל בשומעו, כי ארכילאוס מולך ביהודה, במקום הורדוס אביו, פחד ללכת לשם. לאחר שהוזהר בחלום, יצא אל סביבות הגליל, הוא בא וישב בעיר הנקראת נצרת, למען יתקיים הנאמר על פי הנביאים, כי נוצרי ייקרא לו. עד כאן הסיפור על פי הספר הראשון בברית החדשה, על סיפור הולדתו וילדותו של האיש ישו.
בואו נראה תחילה ונשווה את הסיפור מהספר הראשון לספר השני, ונראה כיצד, אם אפשר בכלל, ליישב אותם. ומה יודעת הברית החדשה על סיפור חייו באמת של ישו. חשוב שנזכור שהסיפור הראשון מנסה לגולל מספר נבואות שהתגשמו. כמו למשל, נוצרי יקרא לא, לכן הוא גר בנצרת, כן? אז זה העיקרון שעליו עומדת, היסודות שעליהם עומדת הנצרות, שיש פה נבואה והתגשמותה, או קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה כי אינם לשיטתם, כן? כי לא כתוב כי אינם, כתוב כי איננו. אבל, או כל נבואה אחרת שאנחנו כבר נראה לפני כן, אני כבר אמנה את הנבואות. שימו לב לבשורה על פי לוקאס, שזה הספר השני שסותר את הספר הראשון. כשמלאו 8 ימים והגיע הזמן למול אותו, קראו את שמו ישוע, כשם שקרא לו המלאך לפני שהורה בבטן. כאשר מלאו ימי טהרתם לפי תורת משה, העלו לירושלים והציגו לפני האלוהים. וכתוב בתורת השם שכל בכור פטר רחם קדוש להשם יקרא. ולהקריב קורבן כאמור בתורת השם, שתי תורים או שני בני יונה. לאחר שהשלימו את הכל על פי תורת השם, חזרו לגליל, לנצרת עירם. והילד גדל והתחזק, מלא חוכמה וחסד, אלוהים היה עליו. מדי שנה בשנה, עלו הוריו לירושלים בחג הפסח, ובמלאת לו 12 שנים, עלו לירושלים כמנהג החג. כשמלאו הימים, שבו, אך הנער ישוע נשאר בירושלים והוריו לא ידעו. הועיל וחשבו שהוא נמצא בשיירה, הלכו כברת דרך יום אחד וחיפשו בין הקרובים והמכרים. אך כיוון שלא מצאו, חזרו לירושלים לחפש אותו. אחר 3 ימים מצאו במקדש, והוא יושב בין המורים, שומע אותם ושואל אותם, וכל שומעיו התפלאו על שכלו ועל תשובותיו. כאשר ראו אותו, הוריו השתוממו, אמרו לו, אמו בני, למה עשית ככה? הנה אביך, ואני חיפשנו אותך בדאגה רבה. תקשיב להם, למה חיפשתם אותי? האם לא ידעתם כי עליי להיות באשר לאבי? אך הם לא הבינו את הדבר שדיבר עליהם. הוא ירד איתם, הוא בא לנצרת, והיה נכנע למרותם. את כל הדברים האלה שמרה אמו בליבה, יהושע הוסיף לגדול בחוכמה ובקומה ובכן לפני האלוהים ובני אמו. זהו הסיפור בספר השני. הסיפור של לוקאס, הספר השני, מכחיש את הנבואות בספר הראשון, מפני שאין מלאך שמתגלה לאביו יוסף ואומר לו, קום, קח את הילד וברח למצרים כי מחפשים את נפש הילד. אין כלל הורדוס שמחפש אותו. הוא לא צריך להתגלות אליו שוב במצרים כדי לומר לו, מתו האנשים המבקשים את נפש הילד, קום, חזור לארץ ישראל. הוא לא צריך לומר לו את זה, כי זה לא היה ולא נברא. ישו לא היה במצרים. הוא לא ירד למצרים לפי לוקאס, כל שנה ושנה עלה לבית המקדש, וכבר מרגע שמלאו לו 8 ימים אין הורדוס שרוצה לרדוף אותו ולהרוג אותו, אז הוא בסבבה, כשמלאו לו 8 ימים מגיע למול, לימול, ואחרי זה פטר רחם, קדוש יקרא לו, והוא הולך להקריב קורבן, עם שני תורים ושני בני יונה, אגב, סתם, לפי ההלכה, פטר רחם לא מקריב קורבן בבית המקדש, פשוט מלאו ימי טהרתם לו, ימי טהרתה, אבל לא נתפוס אותם על קטנות, כי באמת הם לא מבינים הרבה, אבל לאחר שהשלימו על פי תורת השם, חזרו לגליל, זה לא הסיפור. הסיפור הוא שרק אחרי מצרים, ואחרי שמת הורדוס, שמבקש את נפש הילד, ואחרי שהוא גזר גזרה בבית לחם כל הבן הילוד עד גיל שנתיים, מתחת גיל שנתיים להשמיד אותו, מבקש את נפש הילד. איפה כל הרדיפה? לאן כל זה נעלם? הרי פה זה בדיוק הפוך. כאן מגיע מדי שנה בשנה עלו הוריו לירושלים לחג הפסח מנצרת. במלאת לו 12 שנים עלו לחוג את החג. הסיפורים סותרים. הפרופילים של הסיפורים סותרים. מדובר על אותם שנים. על אותה ילדות. האם היא הייתה נרדפת? האם היא הייתה במצרים? או האם היא הייתה בירושלים? ולא היה הורדוס. ולא הייתה רדיפה. ולא היה כוכב.
ולא היה, ולא, ודברי המלאך לא, וכל ההתגלויות הללו היו מיותרות לפי לוקאס. אז לוקאס סותר את מתי. מי שאגד את הספרים הללו בברית החדשה, אגד שני ספרים סותרים. ומכאן שהברית החדשה מאבדת קרדיט. היא לא מתארת פרופיל של אותו אדם. היא מתארת דברים שונים ואחרים שאין ספק שלא ניתנים לישוב. אבל בוא נאמר שלא רק לוקאס סותר את מתי, אלא מתי סותר את התנ"ך. בואו נראה. למעשה, איזה נבואות התגשמו על פי טענת מתי? אז בואו נאמר ככה, הנבואה הראשונה שהתגשמה הייתה, והוא קם ולקח את הילד ואת אמו בלילה ויצא למצרים, שם נשאר עד מות הורדוס לקיים את אשר אמר השם ביד הנביא, ממצרים קראתי לבני. שימו לב, הברית החדשה בכוונה לא ציינה מאיפה, איזה נביא. להקים את אשר אמר השם ביד הנביא, איזה נביא? מדובר בנביא הושע. אבל זה, הברית החדשה לא תרחה לכתוב את זה. הבשורה על פי מתי לא תרחה לכתוב איפה, כדי שלא תחפש ולא תמצא. למה? הם מסתירים משהו. מה ניסו בברית החדשה כותבי האבנגליון, כותבי הבשורה של מתי, להעלים מהקורא? כיצד הם ניסו לרמות אותו? הם לקחו את הפסוק, כי נער ישראל ואוהביהו, שכתוב, כי נער ישראל ואוהביהו ממצרים קראתי לבני. הם גזרו את הפסוק לשניים, מחקו את החלק הראשון, שהוא הנושא, נער ישראל ואוהביהו, כדי שלא נדע שמדובר על ישראל, ונחשוב שמדובר על ישו, ממצרים קראתי לבני. אבל כל מי שקורא את הפסוק במקור, בהושע, אז כתוב, כי נער ישראל ואוהביהו, ממצרים קראתי לבני. לא כתוב רק חצי פסוק, או רבע פסוק, בלי מקור. ויותר מזה, אם לא ברור, אם מישהו חושב שזה שכתוב כי נער ישראל ואוהביהו, אז לא מדובר, הנושא הוא לא עם ישראל, הרי גם ישראל אהב המצרים. רגע, הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אהבתי אתכם, אמר השם. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. מי מבקש שאהבו אותו? מי שאוהב אותך. אתה תבקש ממישהו שלא אוהב אותך, שאהב אותך. הקדוש ברוך הוא, אהבתי אתכם, אמר השם. לא מרובכם חשק השם בכם, כי מבטו את אבותיכם, את אברהם, את יצחק, את יעקב, כן, מבטו אתכם. אז אם מי שרוצה לראות, אז הפסוק אומר, כי נער ישראל ואוהביהו מצרים קראתי לבני, ובהמשך כתוב, ואנוכי תרגלתי לאפרים, ככם על זרועותיי. מדובר על אפרים, לא מדובר על ישו, הוא לא מופיע בפסוק, מדובר על עם ישראל. גם הנבואה הבאה, הנבואה כאשר ראה הורדוס, כי יתלו בו חכמים, רגז עד מאוד ושלח להרוג את כל הילדים של בית לחם, בכל סביבותיה, מבין שנתיים ומטה. אגב, תשימו לב שהסיפור הזה, זה סיפור חיקוי, מה שנקרא. כך יוצרים קונספירציות. לוקחים, עושים הדמיה. אם אנשים באו להאמין בסיפור של התנ"ך, שמשה רבנו, פרעה רואה בכוכבים שמושיעם של ישראל עתיד להיוולד, ואז הוא גוזר כל הבן הילוד היורה השליחו, אז באה הברית החדשה עם לנסות לעשות הדמיה, אם אתה מאמין לסיפור הזה, אז בטח תאמין גם לסיפור הזה. אז הנה לכן, והרי הנה לוקאס מכחיש אותו, שלא היה ולא נברא, דבר כזה משמעותי, בוודאי בוודאי שהיה לוקאס מספר אותו, בוודאי שגם האבנגליונים האחרים, שזה מרקוס ויוחנן מספרים את זה, אבל הם לא מספרים את זה. כי זה לא היה ולא נברא, אפילו משל לא היה. כאשר הורדוס כי יתלו בו חכמים, רגז עד מאוד, ושלח להרוג את כל הילדים של בית לחם, חוס סביבותיים, בין שנתיים ומטה, לפי העת אשר קבע מפי החכמים, כדי לקיים הנאמר מפי הנביא ירמיה, כל ברמה נשמע נאי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה מענה להנחם, כי אינם. למה כי אינם? כי איננו, כתוב. לא, כי אינם, כי כל הילדים אינם, אז רוצים להתאים את השקר, אז מתחילים לסלב גם כן את הנבואה של הנביא ירמיה. כי מה שכתוב בתורה זה, כה אמר השם, כל ברמה נשמע נאי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה מענה להנחם, על בניה כי איננו. עם ישראל, לשון יחיד, אפרים, בני,
בני בכורי ישראל, כי איננו. הפסוק, כי הנבואה הבאה שכותב מתי, עוד פעם, נבואה בהתגשמותה, זה היסודות שעליהם עומדת, הרגל שעליהם עומדת הנצרות, בטענה שכביכול האיש הזה, הוא מגשים את הנבואות, הוא בא וישב בעיר הנקראת נצרת, למען יתקיים הנאמר על פי הנביאים, כי נוצרי יקרא לו. רבותיי, אין פסוק כזה בתנ״ך כולו. מי שימצא פסוק כזה בתנ״ך, כי נוצרי יקרא לו, אני מבקש, נא להרים אל הטלפון. אין פסוק כזה. מתי בדה אותו מליבו, או אבות הכנסייה שכתבו את הספר בשורה על פי מתי, בדו את זה מליבם. הכל כדי לעקם את התנ״ך ולסדר את זה, לסדר את הסיפור חיים כדי שיתאים ממש קונספירציה. קנוניה, על עמך יערים וסוד, התייצבו הספוניך, אמרו לכו ונחידה מגוי, ולא ייזכר שם ישראל עוד. אבל לכאורה, יש נבואה אחת שלכאורה היא מותאמת בין מתי ללוקס. לכאורה. איזה? שהוא נולד בבית לחם? אז אני רוצה לומר לכם שגם הבשורה הזאת מועתקת מהתנ״ך בצורה שגויה לחלוטין. גם בנוסף לזה, לוקס לא טען לנבואה בהתגשמותה, אבל שימו לב לסילופים. כמה סילופים. כמה הדברים לא נכונים. לא כתוב שם בפסוקים שהוא יוולד בבית לחם. כתוב שהמוצא שלו משנים קדמוניות. כמו שאני, המוצא שלי הוא מוצא מרוקאי. ההורים שלי נולדו במרוקו. זה לא אומר שאני נולדתי במרוקו. זה אומר רק שאני ממוצא מרוקאי. אני נולדתי בסורוקה, בבאר שבע, אבל לא נולדתי במרוקו. אבל המוצא שלי הוא מרוקאי. כך מוצאו של מלך המשיח, המוצא שלו, משנים קדמוניות, ממשפחת ישי בית הלחמי, משבט יהודה, שחיו בשנים קדמוניות בבית לחם. זה מה שכתוב שם, משבט יהודה. בואו נראה את זה. הנה, בברית החלשה כתוב, בברית החדשה, חלשה, כן, זה כתוב, אמרו לו בבית לחם יהודה, כי כן נכתב על ידי הנביא, ואתה בית לחם ארץ יהודה, אגב לא כתוב ארץ יהודה, זה המצאה של הברית החדשה, אינך צעיר, לא נכון, כתוב צעיר, באלפי יהודה, כי ממך יצא מושל, אשר יראה את עמי ישראל, לא כתוב. המצאה נוצרית עוד פעם בפסוקים. מה באמת כתוב בתנ״ך? ללא עיוותי הברית החדשה. אני מקריא. ואתה בית לחם אפרתה, צעיר להיות. אין ארץ יהודה. באלפי יהודה. ואתה בית לחם אפרתה, צעיר להיות מאלפי יהודה. כי אתה צעיר, דוד המלך, הוא צעיר מבניו של ישי, שהיא משפחה צעירה בשבט יהודה, מבית לחם, מוצאה, מימי קדם, משנים קדמוניות. אז זה מה שכתוב, ואתה בית לחם אפרתה, צעיר להיות מאלפי יהודה, ממך לי יצא, המשיח יצא מדוד המלך, להיות מושל בישראל, ומוצאותיו מקדם מעולם. לא כתוב שהוא יצא מארץ יהודה, כמו שהם ניסו להוות ולהוסיף ארץ יהודה. לא, לא, לא. מוצאותיו מקדם, ממעולם. הכוונה היא משנים קדמוניות, מישי בית הלחמי. אז א', לוקס לא ראה חשיבות להציג את זה כנבואה בהתגשמותה. ב', מתי מעתיק את זה בצורה לא נכונה, מעוות את הפסוקים. ג', הוא מוצא מזה משמעות לא נכונה. מסיבה אחת, כי משיח לא צריך להיוולד בבית לחם בכלל. המוצא שלו משנים קדמוניות, ממשפחת בית הלחמי, שחיה בעבר הקדום בארץ יהודה, בבית לחם. אני מודה לכם על ההזנה, בעזרת השם אנחנו נמשיך לפרק את הברית החדשה בפרק אחר פרק, לפרקים פרקים ולגורמים גורמים. תודה רבה לכם.